יש לי סיי בלוע קטן ביותר בעולם האופנה. לא פרוות. המיל כבר נמצא אצלי, אני אוהבת את איך שהוא נראה. אבל את נותנת לזה יד, צאפ, את הפנים של זה, את פאקינג בן אדם שיש לו פה בתעשיית האופנה, את איט גרל. בתעשייה הזאת, מה שהם עוברים זה משהו שהוא פשוט לא אמיתי, אנשים לא יודעים את זה. חלילה, כדי ששום חלק מהפרווה לא יוכתם בדם שלהם, לא הורגים אותם לפני כן. כאילו, אלוהים שמור, מה שהם עוברים זה פשוט לא אמיתי, ספיר. זה מזעזע אותי. אלא משתמשים בשיטות עינויים מחרידות כדי להמם אותם, רק בשביל שיהיה אפשר לתלוש מהם את הפרווה שלהם, בלי שהם יתנגדו. אז הורגים אותם.